לא הגיע הזמן לשנות את הגישה? הרי אתה יודע ש... דבר אחד ברור, אם מכבי תל אביב תשלוט בכדורעף, בדווח הארוך זה גם יפגע במכבי תל אביב, אם לא יהיו ליריבות, אם הענף לא יהיה מעניין, בערך מה שקורה לכדורסל, כי מה שמחזיק את הכדורסל בארץ היום זה היורוליג של מכבי. ומה שיחזיק את הכדורעף ומה שמחזיק העונה את הכדורעף, זה הצ'אלנג' קאפ של מכבי תל אביב בכדורעף. כי אם זה לא היה קורה, אני מניח שהכותרות התקשורתיות היו נמוכות באחוזים רבים ממה שהן היום, וזה בזכות הקמפיין שלכם באירופה. וזה יאמר לזכותכם, לזכותה של מכבי תל אביב, לזכותך, לזכות זוהר, לזכות השחקנים. אבל אולי הגיע הזמן לשנות גישה, וזה אולי צריך להתחיל ממך, לבוא ולומר, היחסים בין הקבוצות, בין המועדונים, צריכים לא, להיות, יחסים ראויים, היריבות חייבת להיות, יריבות. אני לא, אתה יודע, אני לא אומר לך תתחתן עם יוני אלמוג מהוד השרון, או עם גרי אברמוביץ' מהפועל כפר סבא. לא מעניינים אותי. אני אומר דבר פשוט. אתם צריכים לפעול יחד לקדם את הכדורף. לקדם את הליגה. ליגה מעניינת, תכניס עניין בענף הזה. תגיד לי, הליגה לא מעניינת? לא ממש. מה לעשות? לא ממש, לא ממש, כי אתה יודע מראש, לא, לא, בשום אופן לא, בשום אופן. אז מה לעשות? תפעלו יחד, תחפשו דרכים, דיברנו פעם, אני אתן לך כמה רעיונות. העלינו כאן את נושא הזרים, להגדיל את כמות הזרים. תגדילו את כמות הזרים לשחקנים ולקבוצות כמו רמת השרון, כמו כרמיאל, אפילו הפועל ירושלים. חכה רגע, חכה שנייה עד הסוף. אני לא חבר הנהלה, אני לא מצביע בעניין, תעבור לשאלה הבאה. תשנה את לוח הזמנים של הכדורעף בארץ. אני ביקשתי כל הזמן, אני הצעתי עבודה מקצועית, להתחיל בדצמבר ולגמור ב-31 לשביעי, כדי, מאחר ובחודשים 6-7, טלוויזיה ועיתונות אין כלום, נעבור לזמנים האלה, לדעתי נקבל טלוויזיה ועיתונות בכמה דרגות יותר מה שמקבלים היום. נכון. וזה צריכים להחליט חברי האיגוד, לא נכון. אני. נכון. למה לא מקדמים את זה? את הרעיון? אני לא יודע, אני לא חבר הנהלה. אז אנחנו מעלים, אז בוא, אתה יודע מה, הנה, העלית רעיון אחד, בוא נזיז את הליגה שתיפתח בדצמבר, אני עכשיו בטוח שאנשים יושבים בבית, כל אנשי הכדורה, ומגחכים, תופסים את הבטן ומתפקים מצחוק, אבל הם לא מבינים שאם תזיז את הליגה לחודש דצמבר, הליגה תיפתח מאוחר, תגיע לשיא של המאוחר, אני מניח שאם יש מפעלים אירופאים בדרך של הנבחרת, ויש מפעלים של הנבחרת, ייקחו פגרה של חודש, כמו בכדוריד, אגב, גם בכדוריד יש בסוף השנה למפעלים הבינלאומיים פגרה של כמעט חודש, יתפנו לענייני הנבחרת, יחזרו, הליגה תגיע לשיא ביולי, ביולי יהיה רעש גדול במדינה, ידברו רק על כדורעף, כי אין ספורט אחר בתקופה הזאת, למעט כדורגל חופים, וזה לא פחות מעניין. טוב, אני אצל את זה בעבודה המקצועית, זה צריך להגיע להנהלת האיגוד, והם צריכים להחליט עוד פעם, אל תדרוש מהם, אני אמרתי את רעיון, זה הצעתי, צריכים להמשיך עם זה מי שצריך להמשיך. אני, בסך הכל, בוועדה המקצועית זה מה שאמרתי, מעתה והלאה זה ממש לא עניין שלי, אני לא יכול להשפיע ואין עניין בזה בכלל. אני נסה להתרחק מכל דבר שקשור לאנשים. זה נשמע בעייתי משהו. לי? לא, זה נשמע בעייתי למי שאומר, וואלה, איפה אנחנו חיים? הרי זה בכדורגל האווירה יותר טובה. שם הם לפחות, תראה, כך, עזוב את הכדורגל. עזוב, אתה יודע מה, אני אומר דוגמה לא מספיק טובה, כי בכל זאת בכדורגל הם פועלים בצורה משותפת במידה מסוימת למרות היריבות המאוד גדולה. קח את הכדורסל, תשמע, תיקח את הכדורסל, קח את מנהלת הליגה. וצריך שם להסיר את הכובע בפני אבנר קופל, כי הוא לקח כאן ליגה שלא מעניינת, שאין בה תחרותיות, והפך אותה למותג, ספורטיבי שלא מחזיק מים. אבל בפעילות משותפת של כל יושבי הראש, הם הקימו מנהלת משותפת, הם פועלים לטובת האינטרסים שלהם, הם מגייסים כסף, הם מגדילים תקציבים, ואתה יודע מה? יש הם עניין. הם פועלים, לא יעזור לך, הם פועלים דבר אחד. למה? נגד מכבי תל אביב כדורסל.
עוד פעם התחלנו עם נגד מכבי תל אביב כדורסל. מה לעשות? אבל עוד פעם זה טבעי, מה לעשות? אבל אם מכבי תל אביב כדורסל תשלוט בענף הזה, הענף בארץ לא יהיה מעניין, יש פחות ופחות, שרגע, יש פחות ופחות ילדים שהולכים היום לכדורסל, וזה אומר שפחות ילדים עוד הולכים לכדורעף, וזה אומר שפחות ילדים הולכים לענפים... מה אתה רוצה, הם הולכים פחות לכדורסל, אני לא מבין את ה... כי הענף לא מעניין, אם הכדורעף יהיה פחות מעניין, והיום הוא לא מעניין כמעט כמו הכדורסל. אבל מה אתה רוצה? אני לא מבין את הבעיה. הבעיה היא מאוד פשוטה. אני רוצה שאתה... אתה מכיר את המושג, אתה מכיר את המושג הרץ למרחקים ארוכים? אני מכיר את המושג. הוא בדרך כלל רץ לבד. אם אני ארצה אנשים, היו רצים איתי כל יום בבוקר עוד אנשים. אני רץ לבד כל חיי. כל בוקר, 10-12 קילומטר לבד. אוקיי? אם הייתי רוצה אנשים, היו רצים לידי. יצאו את עצמם עשרות אנשים בשך עשרות השנים האחרונים. לא מעניין אותי. אני... בונה משהו, אני עוזר לבנות עוד דבר, אם אני מציע בעבודה מקצועית, מציע את מה שמציע, מעטה ועלה זה כבר לא עניין שלי. בשביל זה יש חברי איגוד, בהנהלת איגוד, הם צריכים או לקבל או לא. אתה אופטימי באותה מידה גם לגבי הנבחרת? אתה מאמין שבנבחרת יהיה אפשר להגיע רחוק? אני משוכנע שבנבחרת אפשר להגיע רחוק אם לא יפריעו לנו. ומפריעים בזמן האחרון? אלא, תראה, אם אתה לוקח ומביא את ניקולה נבחרת ומשלם עבור השחרור הבינלאומי שלו, לא יודע, 15,000 יורו לדוגמה, הוא מותר לו לשחק בנבחרת ישראל, ואתה לוקח שני שחקנים עיקריים מנבחרת ישראל ומעביר אותם לכדורעף על הירח, אותו ניקו, בשביל מה שילמתי לו את הכסף הזה? בשביל מה? בשביל מה עברתי לו לאום שהוא לא יוכל לחזור? אתה מדבר על, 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 על הדיבורים סביב עניין כדורעף החופים? לא, אני מדבר בכלל. ברגע שמתחיל הנושא הזה, שנוגעים באגודות ונוגעים בנבחרת ישראל, שלא מרובה בשחקנים, ויקחו מאיתנו 2-3 שחקנים מהמסתנים מנבחרת ישראל, נבחרת ישראל תהיה בבעיה, נבחרת הדברים של ישראל תהיה בבעיה קשה, הרבה מאות שנים עד אשר יהיו מחליפים באותו רמה של אלה שיעזבו אותנו. ובוא רק נגדיר את זה למי שלא יודע ולא מכיר את הסיפור. יש רצון להקים פרויקט כדורף חופים ולשלב בתוכו ככל הנראה לא דברים רשמיים, זה דברים שמדברים עליהם בשולי הענף. רוצים לשלב את שון פייגה בתוכנית הזאת, שחקן מכבי תל אביב, שחקן נבחרת ישראל. ואת אלכס שפרנוביץ' שמשחק בבונדסליגה, שיחק בליגת האלופות העונה, ואתה אומר שמבחינתך הם עושים את זה, פשוט לוקחים שחקנים מהאולמות, מחריבים את כדורף האולמות, את הנבחרת, ולוקחים אותם למקום אחר לחלוטין. אמרת לך שאני, זה בעיניי זה מה שאני רואה. יכול להיות שאני טועה וכדורף האולמות יפרח ברגע שהם יעזבו. מה השאלה בכלל? כמה... על מה אנחנו יכולים לוותר בכדורעף אולמות? על שון? על אריאל אילמן? על שפרנוביץ'? על שטיין? על מי לוותר? לא הבנתי. לוותר אפשר, אבל מה יצא לנו? אנחנו נשקע בחזרה למדמנה שזה. עכשיו נסים למשוך את הכל למעלה, אז מה, נחזור בחזרה אחורה? שמע, אפשר, אני לא יודע, אבל עוד פעם, זה גם אני לא מכיר, אני אין לי לשחקנים, אין לי שליטה טכנית עליהם. הם יכולים לשאול אותי, מי שישאל אני אביע דעתי. ועוד פעם, כועסים האלה שנביע את דעתי, כאילו, גם זה אסור לי. זאת אומרת, יקחו לי שחקן של מכבי תל אביב, שהמאמן משקיע בו, ובונה בו את עתידו, ויקחו וזה בסדר, כאילו, מה, למה צריך זה? זה שלא צריך לשאול אותי, זה נכון, כי אין לו חוזה אצלי, הוא רוצה, יכול להיות כל אחד מי שרוצה. אגב, אין לו חוזה אצלך לעונה הבאה? לשון פייגה? לאף אחד אין, למה לשון? אין לאף אחד חוזה לעונה הבאה. בוודאי. גם לא לניקו. בוודאי שלא. זאת אומרת, במכבי תל אביב השחקנים משחקים ללא חוזה. כן, אתה לא יכול לשחק בלי חוזה. משחקים על חוזה עד לסיום העונה הזאת. נכון, מה, עזוב את המכבי כרגע, נבחרת. אוקיי. זה הסיפור של הנבחרת, זה הכל. אבל אני מקווה שלא יודע, תשמע, יבוא יגיד לי רוצה ללכת, לך. לא, אין לי מה לעשות. אגב, זו השיטה, אתה תמיד עבדת עם חוזה לעונה אחת במכבי תל אביב? עזוב עכשיו את מכבי תל אביב. אתה לא רוצה להיכנס לזה? כי זה מעניין, אני לא, אני מנסה להבין מאיפה זה בא. זה תמיד היה כך או שזה משהו חדש? אתה יכול לדבר את השבוע הבא על מה שאתה רוצה על מכבי תל אביב, וברור לך הסיבה הטכנית למה עד עכשיו גם
אני מקווה שדיברתי לא מה שיכתב, ונחכה ונראה שבוע, אתה יכול לבד פעם אחרת, ואז נדבר על מכבי תל אביב. אין פה שום סודות. בסדר גמור. אז מחר מול תומיס קונסטנצה הרומנית, 7:30 בערוץ הספורט השידור הישיר, אתה אומר שהדר יוסף יהיה מפוצץ, מה תחושת הבטן? תחושת הבטן. תחושת הבטן שלי, שאנחנו נצח את המשחק, נגיע למערכת זהב ונצח את מערכת הזהב, כך אני מרגיש, לא שאני מקווה, אבל ברור שאני מקווה, אבל אני חושב שאנדרלין מחר במגרש יהיה בלתי רגיל, אבל עוד פעם, כושרנו האחרון הוא... אני הולך, אני אופטימי, בקיצור, אם זה ששואל אותי, אני אופטימי, בדרך כלל אני לא, אני אופטימי. שרגע שמש, יושב ראש מכבי תל אביב, תודה רבה. עוד דבר, נשאר כן. לי מעט כרטיסים בכיס, ורק לי נשארו כרטיסים. אוקיי. אם מישהו באמת רוצה עוד, שרים לי טלפון, נשאר לי ממש מעט. פתחנו גם יציאים מאחורה לשם שינוי. ואם מישהו עוד צריך, או לא משהו ש... כאשר ואני אתן לו את מה שנשאר, כי לא יהיה. אז זהו, אז מי שרוצה כרטיסים למחר, הצ'אלנג' קאפ, חורף חם בימי 50, כדורף אירופאי, מכבי תל אביב מול קונסטנצה, מוזמן להתקשר לשרגע שמש, וכמה שיותר מרקר כרטיסים עומדים להיגמר. שרגע, תודה ובהצלחה מחר. תודה רבה, להתראות מחר, ביי.